אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו גם ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב, ואורחנו היום הפרופסור דוד פסיג. אנחנו, כן, עם דוד פסיג, עוסקים בבחירות. מיד תראו במה אנחנו עוסקים. שלום לך, דוד פסיג. שלום רב. הפרופסור דוד פסיג. תשמע, אתה נופל לכאן, כמה זמן עבר מהיום? כמה זמן שחזרת? חודש. חודש. אתה נופל לכאן למערכת בחירות אחרי שהיית כמו מנותק, אתה הרי לא מתנתק באמת, אני יודע, גם דיברנו תוך כדי, ואתה בא מרחוק, בכל זאת זה אחרת. איך אתה רואה ואיך ראית מרחוק את החברה הישראלית על המהומה הגדולה שהיא נתונה בה? תסביר לי. המהומה הזו לא מאפיינת רק את מדינת ישראל. היא מאפיינת את כל המדינות הדמוקרטיות. עוד פעם. מה שקורה כאן קורה בצרפת, אנגליה, אני יודע, באנגליה, בצרפת. וארצות הברית, כולם, בכל המקומות. עכשיו, למה זה קורה? הדמוקרטיה נמצאת בצומת דרכים בהיסטוריה. באופן כללי, הדמוקרטיה, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, החלה להתפתח משהו כמו 400 שנה עם הוגים שבאו ואמרו, אחרי מלחמות דת איומות באירופה, אמרו, בוא נבנה ריבונות לאומית. לאומים וריבונות. והם אמרו, מי שהריבון זה לא המלך, זה לא הכומר, זה העם. אוקיי? אנחנו היום נהנים מהריבון, אנחנו העם, וכל הנציגים שלנו. רק נוסיף הערונת קטנטנה, בתוך כדי כך זה גם צמח והצמיח את הלאומיות, את הרעיון הלאומי. כן, ודאי. אבל הלאום הוא בעצם נציגות של הריבון, שזה בני האדם. הבעיה בדמוקרטיה היא שההוגים של הדמוקרטיה והלאומיות שכחו, בכוונה או שלא בכוונה, יש קצת ויכוח על זה, שכחו להגדיר מאיפה הריבון יונק את הסמכות שלו. אז המלך ידענו מאיפה הוא יונק את הסמכות שלו, הכומר ידענו, אבל מאיפה הריבון יונק את הסמכות שלו. עכשיו, מה שהם כן עשו הוא ש... הם עשו איזונים בין הרשויות, הרשות המחוקקת, הרשות השופטת, על מנת שאחד לא יגבר... שלוש הרשויות המפורסמות. כן, ועל מנת שכל אחד לא יגיד, אני הסמכות. אוקיי? הריבון, התפקיד שלו היה רק לבחור על מנת שיעשו את מה שיעשו, וכרגע אנחנו נמצאים באותה נקודת שבר, שרשויות שונות, שזה לא הריבון, לוקחות לעצמם את הסמכות. והן אומרות, טוב, אני יודעת, אני הרשות השופטת או הרשות המחוקקת, אני יודעת מה נכון לך. למה? כי יש לי איזה ערכים גלובליים, תקופתיים, לא משנה מה, שמהם אני יונק את הסמכות. אני רוצה לתרגם אותך לשפת המעשה. אם ניקח את האדם המותקף ביותר בישראל היום בתחום הזה, למי אני מתכוון? אני בלי שם. בסדר, לא, אוקיי. לא ניכנס לזה. לא, אנחנו בסדר, מדברים על תופעה בסדר, היסטורית. בסדר, בסדר. יש לה נקוד... אני רוצה לדבר על המערכת המשפטית. שם עליה התקפות מרובות ביותר. כן, אמר שם פלוני אלמוני, לא נזכיר שמות. אני עכשיו, בפילוסופיה שלי, מעצב מחדש את מערכת המשפט חברה. לא, אני יודע... אני יודע מה צריך... אוקיי. אני יודע מה נכון, משום שאני יונק את הנכון מסמכות של העם אין אותה. אוקיי? עכשיו, אגב, מה שקרה כרגע בארצות הברית, שבית המשפט העליון החזיר למחוקק, לחוקק חוק בעד הפלות. נגד הפלות, נכון. הוא בעצם בא ואמר... לפני 50 שנה השופטים בארצות הברית לקחו להם את הסמכות להחליט מה נכון או לא נכון. זה לא תפקידם. באיזון בין הרשויות, התפקידם הוא רק לשפוט ולכל היותר לנסות להבין מה הייתה כוונתו של המחוקק שהוא היה הנציג של הריבון. עכשיו בית המשפט בא ואמר, אני מחזיר את זה לריבון. תחליטו אתם, תחוקקו. לא בית המשפט יעשה מה שנקרא חקיקה שיפוטית. עכשיו, כל המשבר הזה בדמוקרטיה, אנחנו נמצאים בליבתו. והשאלה אם אנחנו... אנחנו הישראלים. לא. העולם. כל הדמוקרטיות. כל הדמוקרטיות. כל הדמוקרטיות עם וריאציות. אותו דבר בצרפת, בלגיה, שוודיה, כולם. ודאי, שים לב, בכל הדמוקרטיות יש איזה מישהו שנאבק מערכת המשפט.
כל הדמוקרטיות, ובדרך כלל מנהיגים, מנהיגים שאומרים, אנחנו בעצם הנציגים של הריבון. אנחנו לא יודעים מה נכון או לא נכון. אנחנו יודעים מה הריבון חושב נכון או לא נכון. אוקיי? ואז אנחנו מתרגמים את זה כמובן פוליטית לחקיקה. שמע, יש מי שמסתובב בישראל עם מחשבה ואמירה, שאולי הפתרון לכך הוא להקים סנהדרין, לחדש את הסנהדרין, ויש לנו מערכת משפטית שצריכה אמנם לעבור איזה שיוף כזה ואחר, ההלכה, התאמת ההלכה למדינה מודרנית, אינני יודע בדיוק מה אני אומר עכשיו, והנה יש לך מערכת חוקים ויש לך כללים שאולי הם טובים יותר מהכללים המודרניים. אני איש דתי ואני רוצה... לכן אני שואל אותך. ואני רוצה להטיל ספק בחשיבה הזו, אוקיי? למה? משום שהיהדות עברה תהליך מאוד מעניין. גם ביהדות, בהתחלה, המקור הסמכות היה סמכות עליונה. בהתחלה, כמובן, בהר סיני, ואחר כך המלכים אמרו, אנחנו מקור הסמכות. דוד היה גם שופט, גם הכל הוא היה. ואחרי זה באו הכהנים, אמרו, לא, אנחנו מקור הסמכות, כי אנחנו יותר קרובים. ואז הגיע העידן של התנאים. וכל תקופה קטסטרופה. כל תקופה הסתיימה בקטסטרופה נוראית לעם היהודי. אנחנו בעצם פעם ראשונה בהיסטוריה שהריבון, גם בתוך היהדות, הוא העם. והעם הוא שקובע דרך אגב הלכות. ואנחנו עוד נראה את זה ככל שאנחנו נתפתח. למשל, הסוגיה מיהודי נקבעה על ידי העם, לא על ידי הרבנים כבר. למה? כי המחוקק שהוא הנציג של הריבון בא ואמר, מי הוא יהודי? מי ששמינית ממנו הוא יהודי. לא, הוא לא צריך להוכיח מבחינת חוק השבות. זאת אומרת, הלאומיות שלנו הולכת להכתיב מי הוא יהודי. לא הדת היהודית, שזה תמיד היה באיזה סמכות עליונה שהיא מחוץ לכדור הארץ. בוא נחזור לדיון הכללי, אם כן הישראלי הכללי, ולאן המשבר הזה, או הקרב הזה, או המאבק הזה, לאן הם הולכים להתקדם, להתפתח? אז יש שתי אסכולות היום בעולם. האסכולה הדמוקרטית אומרת, אנחנו חייבים לעשות נדבך נוסף לדמוקרטיה, ולאזן את זכויות הפרט, ולחזק מחדש את האיזונים בין הרשויות. יש אסכולה אחרת שאומרת, הדמוקרטיה הוכיחה שהיא נכשלה. יש כאלה הולכים עד כדי כך. מי שאומר את זה כמובן זה מדינות שהן לא דמוקרטיות, אומרות, הנה תראו, קח את סינגפור, אוקיי? אנחנו עושים לזה יותר טוב מכם. נכון אתם, אגב. נכון רגע, אגב. רגע, בתקופה מסוימת, מה, 70 שנה זה לא אומר, אפילו פחות. אוקיי, בהיסטוריה זה תהליכים ארוכים. הם אומרים, אנחנו עשינו את זה יותר טוב, לא כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, לא כל אחד יש סמכויות וזה, ויש כאלה שאומרים, חכו, תראו, גם אתם תיקשלו, גם אתם טיפלו, אבל המין האנושי כל הזמן מחפש בהיסטוריה את שיטת הממשל הטובה ביותר. היהדות תמיד הייתה אנרכיסטית. היהודים, לא היהדות, היהודים תמיד היו אנרכיסטים. הם יצאו נגד השבטים, הם יצאו נגד המלכים, ויצאו כל הזמן. ועכשיו הריבון יוצא כנגד כל מי שבעצם הרשויות שלו, וזה בא לידי ביטוי בבחירות. הם יעשו הפוך מה שכולם רוצים. הם יעשו הפוך ממה שהאינטלקטואלים okay. רוצים. אז עכשיו בוא ניכנס לבחירות. תן okay. לי לא תחזית, כי אתה לא okay. תאהב את זה, אבל תן לי תחזית בלי שאתה אוהב את זה. תראה, אנחנו נמצאים שלב לפני מלחמת אזרחים. תגיד לי, באת לקלקל לי? יש כאלה שכבר... הוא בא לקלקל לי את הכל היום. אני כבר יושב מחוייך, מבסוט. אנחנו שלב לפני מלחמת אזרחים. כן, לצערי הרב, רק מלחמות אזרחים מבררות ביסודיות את הסוגיות מהסוג הזה שהזכרתי קודם לכם. בכאב. אני מקווה שזה לא יהיה כמו ארצות הברית עם 800 אלף הרוגים ומיליונים של פצועים. מספיק שעשרה איש, חלילה, באיזה מאבק בין קבוצות, ואנחנו נהיה בהלם ויקח לנו זמן להתאושש גם מהמאבק הזה וגם לתת פתרונות. אנחנו צריכים להגדיר מחדש מה זה דמוקרטיה הישראלית שיש בה יסודות יהודיים. לא היה כזה דבר בהיסטוריה. עכשיו יש מה שנקרא מטלה, אתגר בלתי רגיל למנהיגים שלנו, לאינטלקטואלים שלנו וכמובן לילדים שלנו.
זה לינוק מהעבר, לינוק מהמסורת, לינוק מהספרות עולם, לינוק ממדעים, ולייצר איזה בליל חדש שנותן מענה לסוגיה מה זה מדינה יהודית דמוקרטית. איפה הבליל הזה נוצר? והבליל הזה הוא תהיה היצירה הגדולה ביותר של המאה ה-21 של היהדות. היצירה הגדולה ביותר של היהדות במאה הקודמת היה ציונות. היה אמרה, בוא, מספיק כבר להתפלל וזה, בוא ניקח טוריה בידיים ונבנה. ועשינו את זה בניגוד לכל מי שחשב ש... ובהצלחה גדולה. ובהצלחה גדולה. עכשיו הגענו לשלב הבא. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר, אוקיי, מה בדיוק אופיו של הבית הלאומי הזה? הוא חייב להיות שונה. אנחנו לא יכולים להיות רפליקציה של ארצות הברית או של צרפת או של... לא, אין כזה דבר. יש לנו את הייחוד שלנו. והאינטלקטואלים שלנו, לצערי הרב, אני אומר את זה, עוסקים בדברים שוליים, לא עוסקים בליבה. מה זה מדינה לאומית, יהודית, יהודית, כתוב בהכרזת המדינה, דמוקרטית, בעלת קבוצות גדולות של בני מיעוטים, מתקדמת, מפותחת, מדעית. אז יש כאלה שסוחבים, אנחנו רוצים מדינת הלכה, לא רוצים להתעסק בסוגיה הזו, הלכה כבר קבעה הכל. יש כאלה אומרים, לא, בשום פנים ואופן לא יהדות, היהדות לא תסתה, בכלל לא, אין לה יד ורגל בתהליך הזה. ואנחנו צריכים לבנות את החשיבה החדשה הזו. ואני מקווה שהילדים שלנו יצליחו, כי האינטלקטואלים של היום, לצערי הרב אני אומר את זה, לא מבינים את גודל השעה. שמע, הנושא האחרון שהעלית, ואין לנו יותר זמן כרגע להעמיק בו, יהיה הפתיח של שיחתנו הבאה, אם תאות ותסכים ללבן זאת. ואני רק אוסיף עוד הערה שאני מניח שתסכים איתה. אני על כל פנים כולי תקווה שבמקורות העבריים, אם כן היהודים הקודמים לנו והקדומים לנו, יש מספיק הגדים, אנרגיה ומסורת שיכולים לצייד אותנו בכלים איך לא להגיע לשלב הזה של מלחמת אזרחים. אני מניח שעם זה אתה מסכים. טוב. תודה רבה לפרופסור דוד פסיג. תודה רבה לכם שהייתם עמנו. תודה רבה. שלום לכם ולהתראות.